Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce the President of the State of Israel. Mr. Kacir's speech will be translated afterwards. אדוני סגן ראש הממשלה ושר החוץ, אדוני שר החינוך, חברי הסגל הדיפלומטי, ילדים יקרים, אורחים נכבדים. עונג רב הוא לי לפתוח את תערוכת השלום שלי, שבה מוצגות יצירותיהם של ילדי ישראל בשיר ובציור על הנושא הקרוב ביותר ללב כולנו, השלום הנחשף. 10,000 הילדים בגיל 6 עד 16, יהודים וערבים, צברים ועולים חדשים, שהשתתפו בתחרות השירים והציורים על השלום, אינם אלא מדגם מייצג של כל ילדי ישראל וכל אזרחי ישראל, אשר אהבת השלום מאחדת אותם ללא הבדל גיל, עדה ושפה. מרגש הדבר להתבונן ולקרוא את יצירותיהם של ילדים שילדותם עברה עליהם באווירת המתח של מלחמות והפגזות. ילדים שבילו לילות חרדה במקלטים, כשהם מחכים בדאגה לאבא הנמצא בחזית, ומציגים שאלות נוקבות לאמהות המנסות להרגיעם. אלה הם ילדים שראו לוויות ומסגרות שחורות בעיתונים, שהיו עדים לאבל ולשכול, ואף על פי כן נותנים הם ביטוי לכל היפה והטהור בחיים. המלחמות ומעשי האלימות הנמשכים לא העיבו על אהבתם לאדם באשר הוא אדם, והם נותנים ביטוי כן ומרשים לשאיפת האחווה והשלום הממלאת את אישותם. הציורים והשירים שאתם הזוכים הצעירים ייצרתם בכוח דמיונכם ובחום לבבכם, הם עדות חיה לרוח המפעמת לא רק בכם אלא בעם כולו. את יצירותיכם שאף כונסו בספר נאה חיברתם בעקבות מלחמת יום הכיפורים, אחת המערכות הקשות ביותר בתולדותיה של המדינה, שבה כמו בכל המלחמות הקודמות באה שוב לידי ביטוי מופלא רוחו של העם היהודי, שונא המלחמה ואוהב השלום. שורשיה של כמיהת השלום שלנו נעוצים בנפחי עברנו הרחוק. מי אם לא נביאי ישראל נתנו את הביטוי החזק והמרשים ביותר לחזון השלום הנצחי, בטובעם את הפסוק הנישא זה אלפי שנים בפי האנושות כולה, וכיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. בתקופה מאוחרת יותר, בימי המשנה, ציוו חכמינו זיכרונם לברכה, הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, והוסיפו כי תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. עלה על כולם רבן שמעון בן גמליאל שאמר, על 3 דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום. משמע גורל העולם ועתידו תלויים בשלום, כפי שברור עתה לכולנו. מבחינה זו ממשיכים אתם ילדי ישראל, מחברי השירים והציורים בתחרות השלום שלי, מסורת ארוכה ונפלאה של עמנו. אין בלבבכם שנאה לאויב, כי אם אהבה לכל הנברא בצלם. כפי שאומר בשירו מתי יוסף בן 9, כך הוא כותב מתי. איני אוהב מלחמות שבעקבותיהן מצבות. איני אוהב לראות קורבנות ולו גם בארצות שכנות. אני אוהב את האביב
ואת הפרח שהניב. אני אוהב את רסיסי הטל, את ריח היסמין בלילה קר. אני אוהב את השלום אשר יבוא בבוא היום. וחברו הערבי גסן עבדרחמן יוסוף סרסור בן ה-13.5 מבטא ממש את אותם רחשי הלב בכותבו. אז יוודו בני גזעים ואומות אויבים אשר נפגשו לראשונה בשדות מערכה וקרבות. יחבקו איש את רעהו, ישלימו, יישאו ברכה, יביטו זה על זה ויפקו בכי של שמחה. בואו נא, בואו אל אילן השלום. נלחץ איש יד רעהו המושטת לשלום, למען נחיה חיי שמחה ואושר כי יבואו. היום נתתם כאן בחצר בית הנשיא את עץ השלום. עשיתם זאת בט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, מועד התחדשות האביב, סמל התקווה הנצחית. האגדה מספרת כי יום אחד היה חוני המעגל הולך בדרך וראה זקן אחד עומד ונוטע חרוב. אמר לו, את זה שאתה נוטע אחרי כמה שנים הוא נותן פירות. ענה הזקן, אחרי 70 שנה. אמר חוני המעגל, זקן זקן וכי תחיה שנים רבות כל כך שתחיה לאכול מפריו. אמר הזקן, אבותיי נטעו בשבילי ואני נוטע בשביל בניי. ואם בעצי חרוב כך, על אחת כמה וכמה בעץ השלום. אפשר שאנו הדור המבוגר לא נזכה ליהנות ממלוא פירותיו הנפלאים, אך איננו יכולים לשלול זכות זו מבנינו ומנכדינו, ועל כן חובה עלינו לשקוד על השלום ולחתור לקראתו בכל עת ובכל שעה. אני שמח אפוא שבחרתם את בית הנשיא בירושלים, עיר הנצח אשר השלום כלול בשמה, לפתוח בו את תערוכתכם. שכן רואה אני זכות גדולה בכך שמכאן, מן הבית המסמל את אחדות האומה בארץ ובתפוצות, תצא בשורת השלום לרחבי הארץ ולרחבי העולם. יעמדו על הברכה כל אלה שנטלו חלק בארגון התחרות ובסידור התערוכה, ובראש ובראשונה יבורכו הילדים עצמם, הציירים והמשוררים הצעירים שכה היטיבו לבטא את רחשי ליבנו. מי ייתן וקולם יישמע ברמה וחלומם הנכסף, חלום כולנו, יתגשם בקרוב בימינו. ולבסוף אשמח עם נציגי הקורפוס הדיפלומטי שהועילו לכבדנו בנוכחותם יעבירו את ספר השלום שלי שימסר להם במעמד זה אל ריבוני ארצותיהם, בצירוף כמיהת השלום של ילדי ישראל, של העם היהודי כולו ושלי אישית. כה לחי. Distinguished guests and the Minister of Foreign Affairs and the Minister of Education present here, the members of the Diplomatic Corps and the children, perhaps the most important people in the room, who have won the prizes in this contest. The President said that the pictures and the poems which we see here on these walls are the prize-winning exhibits of the work chosen from the work of 10,000 children. 10,000 children in the country, Jewish and Arab, new immigrant and native born, 10,000 children whose love of peace, so expressed, actually expresses the spirit of the entire people, and expresses it with particular strength because those who drew and those who wrote the poems have lived through a war themselves and become acquainted with bereavement and sorrow, and therefore are all the more eager, as are the adults in this country,
for peace. The president went on to say that the roots of this love of peace are in the tradition of the people of Israel, that the famous line in Isaiah about the plowshares which will be made out of swords and the pruning hooks which will be made out of spears, when nations will not war anymore, nor learn more anymore, is the most ancient expression of this aspiration for peace. He traced it through later expressions, such as the one of Rabbi Shimon ben Gamliel in the Talmud, saying, "It is on three things that the world stands and continues to exist, on law, on truth, and on peace." In other words, said he, the fate of the world is dependent on peace. These children have said it too, and the president quoted from the poem of Mati ben Yosef, 9 years old, who, as you have perhaps seen, wrote, "I don't love wars that are followed by monuments in cemeteries. I don't love seeing sacrifices, human victims, here or in the neighboring countries. I love spring. I love flowers that bloom. I love dew and the sweet smell of jasmine on a cold night. I love peace, which will come, which will surely come someday." And his Arab colleague, as the president put it, Hassan Abdurrahman, 13 and a half years old, said it differently, but in the same spirit. On that day, they will come together, the children, the sons of different races, enemies who met for the first time on the battlefield, and they will embrace each other, and they will make peace, and they will look at each other, and they will cry tears of joy. The president, like the speaker before him, pointed out that it was fitting and right to have come together, all of us today, on the day of the planting of trees, the day when the children planted the tree of peace in this very courtyard, the day which is the new year of trees, of the revival of the world in spring. He went on to say that there is an ancient legend which expresses this connection between life and trees, between peace and trees. The legend of Choni Hamagel, who walked along the path and saw an old man planting a carob tree, and said to the old man, "Do you know that this tree you are planting will take 70 years to give fruits?" And the old man said, "Someone planted trees for me. My father planted trees for me 70 years ago. I plant for my children." If this is true of carob trees, it is all the more true of the tree of peace. The older generation among us may not see those fruits, but must plant the seeds for the fruits the younger will yet, we are sure, enjoy. The president ended by saying how pleased he was that this house had been chosen, this central house of the State of Israel had been chosen as the site